ואני רוצה לשאול על הילדים, איך משלבים את הילדים בזמן המופע בלי שיהיה בלגן? יפה. זה אומנות הרי, נכון? איך לשלב ילדים בלי שיהיה בלגן? אני לא יודע אם זה אומנות, זה מיומנות. כן, נכון. זה מה שצריך תרגל אותו. לא לשאול שאלות פתוחות, ותמיד גם לתת להם את התשובה. מי שרוצה לראות מה שהבאתי, שיגיד אני. בדיוק. בוא נראה מי הראשון ש... נכון. מי לשים שם משחק או לתת להם... אני שואלת, מי הראשונים שישבו במקום כדי לא לייצר ביניהם תחרות? אז אני עושה מי הראשונים שישבו במקום. בוא נראה מי הראשונים, ואז אני אומרת את השמות שלהם אפילו. אוקיי, אז אני חותך, אני לא נחמד ואני לא חינוכי. אוקיי. אני מודה מראש, אני לא חינוכי. אני דווקא אומר מי הראשון ש... מה הסיבה שאני עושה את זה? כי הראשון שעושה, אני אומר לו כל הכבוד, ואז אוקיי, בוא נראה מי עוד הראשון ש... יפה. ואז כולם רוצים את כל הכבוד, והם עושים גם.